שלום לכם חברים, כאן אני מר שיבולת עם שלי, העוזרת המושלמת שלי. אתם שואלים את עצמכם בטח, שי, למה אתה עושה בישול משהו? מה זה הדבר הזה? אני אגיד לכם מה, אנחנו פה ערוץ גיימינג ואנחנו, מה לעשות, הטרנד ביוטיוב הפך להיות אוכל משום מה. אנחנו אמרנו בוא נשלב בין העולמות. לאחרונה ראיתי את הסדרה One Piece וראיתי שמה שהם עשו אוכל מסוים, שאז גם נזכרתי שהיה בפוקימון. לאוכל הזה קוראים יאקי אוניגירי. הוא בא אלינו מהמדינה הרחוקה של יפן, והיום אנחנו הולכים לעשות אותו נטו בגלל שזה קשור לגיימינג, כי זה גיימינג פוד כמו פוקימון, One Piece. הדבר הראשון שאנחנו עושים בתוכנית הבישול שלנו, אנחנו מביאים אורז. האורז שאנחנו נשתמש בו הוא אורז עגול. מה השלב הראשון? לוקחים את האורז אוקיי. בשתי ידיים בשתי ידיים וממזיגים. ממזיגים. אוקיי, שלי, אז מה עושים? שוטפים את האורז. בוא אני אשטוף אותו? בוא תסביר איך שוטפים. אוקיי, אז דבר ראשון, שמים מים. ואז מה שעושים, שוטפים את האורז עם מים. הסיבה בגדול ששלי שוטפת את האורז, לפי דעתי, ודעתי היא לא מלומדת בשום דרך אפשרית, אני חושב שהיא רוצה להיפטר מהעמילן, ואז ככה אפשר לבשל אותו ושהוא יס. מה? אני לא יודע מה היא עושה, אין לי מושג, אבל כן, אורז, זהו. טוב, אז עכשיו אנחנו מנסים להעביר לסיר בלי לטפטף. כמה זמן אנחנו מבשלים את זה? אז בתכלס, במתכון רשום שצריך לחכות עם האורז במסננת בשביל שהוא יתייבש למשך שעה. אני חושב שאם את אין תשימי... לנו כוח, ולכן אנחנו נייבש אותו. אם תשימי אותו באש, לפי דעתי הוא יתייבש. בדיוק. אז אנחנו נייבש אותו באופן מלאכותי. זה החלק הכי פחות מעניין, מה? כמה זמן שמים את האורז? לא יודעת. כמה מבשלים אותו? לא יודעת עדיין, נראה, נרגיש אותו. טוב חברים, בזמן ששלי מתלהבת מבישול האורז שלה, כאילו זה משהו שהיא לא עושה על בסיס קבוע, אנחנו בעצם הולכים לשלב הבא. בואי, את גם מוזמנת לשלב הבא. בגדול מה שמגניב באוניגירי זה שזה לא רק אורז, זה בעצם... זה לא כדורי אורז, זה משולשי אורז שיש בפנים מילוי. החלק העיקרי באוניגירי זה שיש לו סוג של רצועה של עצה שהיא מחזיקה אותו. אז מה שאנחנו נעשה זה אנחנו ניקח את הסכין ונחתוך את העצה. ואת האמת שלפי דעתי אני אחתוך אותה פשוט על הפסים של העצה, כי יש לה פסים שהיא עשו איתה, לא יודע, זו עצה תעשייתית. אחד על השני ואחד קטן לפה באמצע. מצוין. עכשיו, הדבר השני שאנחנו רוצים לעשות, יש לנו את הדבר הזה, שזה קנפיו. הוא נראה קצת מגעיל, אבל קנפיו זה דלעת סינית, יפנית, דלעת כבושה, ואני לא יודע מה אני עושה איתה, אבל אני כן יודע שאני צריך אותה בחתיכות קטנות יותר. אוקיי, אז פותחים אותה ככה, ואז אנחנו בעצם יכולים... יש לה שיניים להוציא אותה החוצה, אני לא יודע איך מוציאים את זה החוצה. אוקיי, עכשיו אני אסביר לכם. קנפיו זה אמור להיות מתוק לפי דעתי, אני לא זוכר מה הטעם של זה, אז מה שאני אעשה זה אני בעצם אטעם פה איתכם. זה קצת מלוח, יש בזה טעם אומאמי יחסית חזק, והרבה סויה. או טריאקי קצת טריאקי, קצת סויה. את האמת שזה טעם מאוד מאוד נחמד, ואנחנו צריכים את זה קצת יותר דק. ואז אנחנו נחתוך את זה, אבל כן, גם ככה, ונשים את זה בתוך קערה. אוקיי, עכשיו, השלב הבא. יש לנו בינתיים... בודקים את האורז. האורז נראה בסדר את האמת, הוא נראה טוב. זה השלב שאתה מכבה את האש. מכבים את האש. מכבים את האש, ואז... נראה לי אפשר להתחיל את החומץ. שמת חומץ אורז? לא, אתה שם. אני שם חומץ אורז. אוקיי, חומץ אורז זה בעצם... זה במקרר, אני חושב. זה חומץ אורז. מה שאנחנו עושים זה אנחנו שמים 2 כפות שלו. 4. אני מרגיש שצריך יותר מ2, נראה לי 4 כפות שלו לתוך הסיר ואז נערבב. אז בעצם אנחנו שמים בסיר השני, לא בסיר של האורז, לא תתבלבלו, 4 כפות של חומץ אורז. הסיבה היא, שלי, לא יודעת. זה בשביל שהאורז ידבק. אנחנו לוקחים את זה, אנחנו שמים כף סוכר, ושמים אותה גם בתוך החומץ אורז, מפזרים, ואנחנו לוקחים כפית של מלח ושופכים פעמיים כפית של מלח בתוך החומץ. טוב, אז אחרי שסיימנו בעצם את החומץ, אחרי כמה דקות שהוא כבר מחומם לו, אנחנו שמים אותו בעדינות לתוך האורז, ואז אנחנו לוקחים את זה, את הכף, ואנחנו מערבבים את האורז בשביל שהמרקם הסטיקי שלו ייכנס אחד לשני. עכשיו מה שנעשה זה אנחנו צריכים שהוא יתקרר, אז ניתן לו לנוח. עכשיו מה שאנחנו נעשה זה אנחנו רוצים גם את המילוי של הדג. בדרך כלל עושים את זה עם כל דג בגדול, עושים את זה גם אבל עם טונה. נשים 3 קופסאות של טונה, 2 קופסאות של טונה אנחנו נעשה, לא 3, כי שלי גנבה לי אחת באמצע. 2 קופסאות טונה, לוקחים, אם במקרה נתקע לכם הטונה בתוך הקופסה, אתם יכולים לעשות את הדבר הבא. למדתי את זה דרך החתול חתחת. אתם בוצרים עם המכסה את הטונה באמצע, ואז הכל ייפול. ואז אפשר גם עם המכסה לבוא ולהוציא עוד טונה מהקופסה. טוב חברים, עכשיו אנחנו נתחיל את הניתוח. אבל אני לא בפריים! מה עשית? שמתי... שמת כפפות? רגע, למה אנחנו עם כפפות?
כי לא יודעת, אני לא אוהבת לגעת באורז. הרעיון הכללי פה הוא די פשוט, למרות שאין לנו את ה... בדרך כלל עושים את זה בתוך איזו תבנית משולשת. אז אנחנו נעשה את זה בתור קובבה. משולשת אבל. קובב. לוקחים חופן נחמד של אורז, רוצה לנסות שיטה אחרת, אני יכול? בכיף, נשמה. לי יש שיטה אחרת. אני לוקח כף מדידה, אוקיי? ואני בעצם שם את האורז בתוך הכף מדידה. ואז אני בעצם יכול גם לדחוס אותו. אני יכול לקחת ולשים נגיד חלק מזה, קצת מזה. ועכשיו אני יכול להשלים את זה מלמעלה. הופה. וואו. שימו לב, הוא נראה ככה. איפה המשולש? אין משולש. אבל אנחנו סיכמנו על משולש. מה אני אעשה? אוקיי, בגדול אנחנו עושים את זה ככה. ככה קובבה של שלי נראית. תראי להם את שלי? זה שלי. נראה כמו כדור אורז מושלם ויפה. ואותו אנחנו נתגן. וגם את הקובבה של שלי. שהתפרקה. שהתפרקה. עכשיו מה ששלי עושה, אז היא בעצם משתמשת בשיטה שלי. היא שוחטת את הקובבה שלה בשביל זה. אוקיי, עכשיו זה השלב שהוא הכי מגניב לפי דעתי לפחות. קודם כל, יש לנו פה קערה עם קצת סוכר, לפי דעתי שמתי 2 כפיות, ואני הולך להביא סויה. ואני הולך לשים סויה בתוך הסוכר, שלי מסתכלת עליי בצורה מאוד מאוד מוזרה, אבל לא כזה אכפת לי. הרעיון פה בעצם זה לעשות גלייז, שאחר כך כשאנחנו נטגן את האוניגירי, אז בעצם יעשה ציפוי שהוא גם מתקרמל, ואז זה גם יחזיק את כל האורז ביחד. עכשיו, חלק מהעניין פה אנחנו עושים בעצם מחבת עם שמן, ובנוסף אמרנו נשים קצת קצף, תראו איזה יפה. אוקיי, דבר ראשון שאני אעשה זה אני אשים את זה, ואני אשים את זה הפוך. ואז מה שעושים זה לוקחים את הגלייז, את הציפוי, לוקחים את הציפוי של הגלייז, ואז מצפים את הכל ככה. ואז אני בעצם הופך את החבר'ה האלה, אנחנו מקבלים שחמה מאוד יפה מלמעלה. שהיא ככה מסביב. שלי, את יכולה להרים את זה למצלמה, להראות לנו? אוקיי, אז קודם כל רואים את הקראסט חד משמעית, זה נראה מאוד מאוד מגניב. אנחנו צריכים אבל לבדוק מה הטעם של זה, מה את עושה? זה לא שניצל. לא, זה לא שניצל? לא, אין איזה... מה שכן, עכשיו בואי, אני אבוא גם לשם ונבדוק. טוב, שלי. הגענו למקום שאנחנו צריכים לטעום את זה, מה שעשינו. קודם כל אני חייב להגיד, זה נראה מצוין. גם יש לזה ריח טוב. אני חושב שהיינו צריכים אפילו לבשל את זה עוד טיפה, שלי פשוט רוצה לאכול, יאללה. אוי, זה מצוין. אוי, הקנפיו מדהים. יש את הקנפיו באמצע? וואו. אני מרגיש שהיינו יכולים לעשות את זה קצת יותר טוב. אם אתם רוצים מתכון, אל תיקחו מאיתנו. קצת טיפים, את האורז קצת יותר סטיקי, ממה שאנחנו עשינו. וזהו בגדול, נראה שאם האורז היה סטיקי יותר, זה היה יותר קל להכין את זה. מה שכן, תסתכלו, זה כן מחזיק. זה כן במקום שאנחנו יכולים לבוא לשחק עם זה. אם האורז היה קצת יותר סטיקי זה היה יותר טעים, אבל יצא לנו ממש טוב. אני גאה בנו! אני גאה בנו! טוב, אז בגלל ההזדמנות, אני ושלי כרגע בלונדון, ובעצם קיבלנו את אלה, הזמנו אותם את האמת, זה בדיוק מה שעשינו בסרטון, פשוט ממקום אמיתי, ולא שאנחנו עושים לבד. שלי תעשה סיקרן, תבדקי לי אם זה קראנץ'. גם פה זה לא קראנצ'י. אני חושב שאוכלים בהצעה ואוכלים. וואלה, יש מצב זה ריק. לא, עושים את זה בהצעה. נראה לי שזה ריק. לא נורא, בסתכלי את זה אחרי זה. אני חייב להגיד, המקום הזה, קודם כל זה מסעדה כאילו ממש הכי יציאתי בעולם. בכוונה הלכנו לפה, נשבע ששלנו יותר טעים. אבל, אני חושב ששלהם נראה הרבה יותר טוב. יאללה ביי. טוב, אז זהו זה להפעם. אני הייתי מר שיבולת, שלי הייתה שלי, ועד הפעם הבאה. יאללה ביי. לא, סתם, תכתבו לנו איזה מתכונים אתם רוצים ממשחקי מחשב, ואנחנו ננסה לעשות אותם. אנחנו נהרוס את המטבח. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא אשם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום והשגתי את הבטל רויאל, כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והעלות פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.